היום נלמד גרוב אפרו-קובן שנקרא ממבו. דבר ראשון זה לנגן רבעים על הרייד. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. אחרי שיש לנו את זה, אנחנו נוסיף את רגל שמאל, ב-2 וב-4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. אחרי שעשינו את זה, נוסיף גם את הבאס ב... 1, 2 and 3, 4. 1, 2 and 3, 4. ב-1 וב-N של 2. זה יישמע ביחד ככה. אחרי שהצלחנו את זה, אנחנו עוברים ל-2 ול-4. ב-2 אני נותן מכת קרוס כל תיבה. 1, 2 and 3 and 4 and 1, 2 and 3 and 4 and... ב-4, תיבה אחת אני מנגן 4N, ותיבה אחריה אני מנגן 4. אז פעם אחת זה יהיה 1, 2 and 3 and 4 and 1, 2 and 3 and 4. 1, 2 and 3 and 4 and 1, 2 and 3 and 4. אבל יש לנו גרוב ממבו.